הצעת חוק עבודת נשים (תיקון מס' 48) (הרחבת איסור הפיטורים במהלך טיפולי פוריות) נועדה להרחיב את ההגנה מפני פיטורים על נשים עובדות שנמצאות בטיפולי פוריות. נכון להיום, אישה שעוברת טיפולי פוריות ונעדרת בשל כך ממקום העבודה שלה מוגנת מפני פיטורים. ואילו אישה שעוברת טיפולי פוריות אבל משתדלת בכל כוחה להגיע לעבודה, לפעמים אפילו מתזמנת את הטיפולים כך שהם יהיו לקראת סוף השבוע כדי שהיא תוכל לנוח בבית על חשבון ימי המנוחה שלה, או נחפזת להגיע אל מקום העבודה אחרי טיפול הפוריות, אישה כזאת באופן אבסורדי אינה מוגנת מפני פיטורים. כלומר, ההגנה מפני פיטורים חלה רק אם אישה נעדרת ממקום העבודה. ודווקא נוצר מצב בלתי סביר שבו נשים שמאוד מחויבות למקום העבודה, מאוד מסורות לו, עושות מאמץ עילאי, למרות הקושי הפיזי והנפשי שבטיפולי הפוריות, עושות מאמץ עילאי להגיע למקום העבודה, נענשות, ואותן אפשר לפטר בקלות. הצעת החוק הזאת באה לסגור את הלקונה הזאת בחוק ולאפשר לכל אישה שעוברת טיפולי פוריות את ההגנה מפני פיטורים, אחרי שתציג כמובן אישור מרופא שאכן היא עוברת טיפולי פוריות כאלה, ובכך נוכל לגונן על הנשים האלה באופן טוב יותר, גם כאשר הן מתעקשות להמשיך ולהגיע לעבודה. תודה רבה. תודה רבה.